תוכנות לעריכת וידאו. תוכנות לעריכת וידאו זה עסק יקר מאוד, לכן חשוב שתעזרו בתוכנה שנותנת לכם זמן התנסות חינם, או להשתמש בתוכנות שהן מוגבלות, אך לא מדודות ב-30 ימי התנסות לדוגמה. אל תקפצו לעולם התוכנות המוכרות מההתחלה, כי אתם תלכו שם על איבוד. חשוב שתעשו סקר באינטרנט מהי התוכנה הכי פשוטה שתתאים לצרכים שלכם, בעת עריכה של הסרטונים הראשונים שאתם הולכים לעשות ביוטיוב.